אנחנו חברים, כאן תלורן, ברוכים הבאים לעוד סרטון של בייסיקלוג'י. היום אני הולך לדבר איתכם על כפתור שנקרא קומפרשן. בואו נתחיל. פה יש לנו את הקומפרשן, כתוב פה LSC ו-HSC. אחד זה High Speed Compression, אחד זה Low Speed Compression. אתם רואים, כפתור בפנים וכפתור בחוץ. אז מה זה קומפרשן? קומפרשן זה הכפתור ששולט על מהירות הכניסה של הבולם. בעצם כמה מהר הוא יכול להיכנס פנימה בלי שיפריעו לו. לדוגמה, אם הקומפרשן יהיה פתוח לגמרי, אז הבולם פשוט יוכל להיכנס בלי הפרעה. אם הקומפרשן יופעל ויהיה על המצב הכי קיצוני שלו, אתם ממש תרגישו שהבולם קשיח יותר, ואפילו יש מצבים שבהם הוא נעול. יש מצבים שבהם יש לכם שני כפתורי קומפרשן, על אחד כתוב HSC, על אחד כתוב LSC. HSC זה High Speed Compression, זה בשביל המכות החזקות. LSC זה Low Speed Compression, זה בשביל המכות הקטנות. אם יש לכם את שני הכפתורים, אתם יכולים מצד אחד לדאוג שהבולם יהיה רך בהתחלה שלו, ושיהיה קשה בסוף שלו. כשהוא רך בהתחלה הוא אוחז, כשהוא קשה בסוף, אתם עדיין יכולים לקפוץ קפיצות גדולות, ולא להתפשר על כמה מהלך בולם יהיה לכם בשביל לשכך. עוד רגע תראו את הבולם הקדמי מתחיל להתכווץ. אני כיוונתי את הכפתור Low Speed Compression שלי, הקטן, שזה מה שתחילת המהלך משפיע עליו, על רך יחסית כדי שיעזור בשיכוך ההתחלתי, ועל קשה יחסית בסוף כדי לקבל תחושה שהיא כמו הדרגתיות כזאת, היא מתחיל כרך ומתקשה ומתקשה יותר ויותר ויותר, ככה אני אוהב לרכב. הסיבה היא שאני לא רוצה שהוא ירד כל הזמן על הכי הרבה שהוא יכול, כי זה גורם לאופניים לאבד אנרגיה ומהירות בהתאם. הנה כמה דוגמאות בשטח. פה אתם יכולים לראות את הבולם הקדמי שנטרק חזק, ואז אני נכנס לפנייה די מחליקה. בזה שהוא נטרק חזק ולא יורד עד הסוף, זה רק מראה לנו כמה ההתנגדות שלו טובה וכמה הוא יכול לתת לי יציבות בעצם. אם הוא נטרק עד הסוף, יכול להיות שהייתי כבר חוטף את הזעזוע בעצמי. מיד אחר כך יש לנו החלקה כזאת, שרואים שהגלגל הקדמי נשאר דחוס כל הזמן, זה בזכות זה שהוא היה קצת רך בהתחלה שלו, והוא יכל לשמור על האחיזה של הגלגל בקרקע בזמן שאני עושה דריפט על הצד. מדהים. פה אני מקפץ לפני מסלעה מאוד מאוד צפופה. אתם יכולים ממש לראות איך רגע לפני שאני נכנס לפנייה בשפץ ימינה, ממש רואים איך הבולם שלי נשאר מקובץ יחסית, לא עד הסוף אבל, ככה שהוא עדיין יכול לחטוף מכות, אבל הגלגל שלי נדבק לרצפה, כל הדרך הוא נדבק לרצפה, הרגל רק ליתר ביטחון, הגלגל הוכיח שאני יכול לסמוך עליו. פה נתתי סוג של זינוק לתוך הסלע, ואם הבולם היה רך מדי, פשוט הגלגל הקדמי היה מתקפל לי הצידה, בזכות זה שיכל להתנגד קצת, יכולתי לבצע את הביצוע הזה. פה יש שני חלקים, בחלק הראשון רואים שהבולם שלי ממש חווה טריקה, אז אני נכנס לתוך פנייה, מאוד מדורדרת ותלולה ומאוד קשה לאחוז. שימו לב לטריקה פה, איך הבולם הקדמי שלי מתכווץ, אבל לא לגמרי, אני יכול להישאר בהתנגדות, אבל החלק הראשון שלו, ההתחלתי שלו, תמיד נשאר רך, זה ה-Low Speed Compression. ככה אני יכול להישאר שהגלגל דבוק לרצפה, אבל עדיין מוכן לחטוף מכות אם צריך. תראו כמה הוא רגיש, איך הוא עובד בלי הפסקה בשביל להדביק אותי לרצפה. פה בהחלקה ממש רואים את זה, כי רואים שאופניים ממש בורחות לי לרגע, אבל הגלגל לא בורח, וזה מה שחשוב, זה בעצם מה שמייצר את האחיזה באיזשהו אופן, זה שהגלגל יכול להישאר מתחתיי, גם אם הבולם נפתח, עדיין הגלגל נשאר מתחתיי. זהו חברים, שמחתי שראיתם את הסרטון, אם אהבתם תשאירו לנו לייק, תנו לנו איזו תגובה, תגידו לנו מה אהבתם ואיזו דברים הייתם רוצים לראות, וכמובן תעשו סאבסקרייב לערוץ ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.